כן, בואו נראה שאלה מהספר של בני גורן, שאלה במספרים, כמו חידה, כן, ספר אלגברה ג' זה כמו חידה, ובואו נראה, יש פה איזה אלמנט שצריך להכיר אותו. נקרא את השאלה, אם במכפלה של שני מספרים עוקבים, עוקבים, כן? שני מספרים עוקבים זה אחד אחרי השני, x ו-x ועוד אחד. אם במכפלה של שני מספרים עוקבים, הנה מכפלה של שני מספרים עוקבים, זה x בריבוע פלוס x. זו התוצאה של מכפלה של שני מספרים עוקבים, בואו נראה מה אומרים. אם נחליף את ספרת העשרות בספרה הגדולה ממנה ב-2, בואו נראה מה המשמעות. בואו נרד רגע למטה ונסביר. אם אנחנו לוקחים מספר, הנה 135, ולוקחים את ספרת העשרות, שזה 3, ומגדילים אותה פי 2, ב-2. שלוש ועוד שתיים זה 5. נקבל 155. אוקיי, הגדלנו את ספרת העשרות ב-2 וקיבלנו 5, את הספרה 5. מה זה אומר? שהמספר הזה, שהוספנו לו 2, גדול מזה בכמה? ב-20. ב-20. למה? כי ספרת העשרות, עשרות היא סופרת כמה עשרות יש לי, 10, 20, 30, 40, 50. הגדלנו אותה ב-2, כלומר הגדלנו את המספר ב-20. באמת אנחנו רואים ש-155 גדול מ-135 ב-20. כלומר, אם מגדילים ספרת העשרות ב-2, המספר, התוצאה עצמה, גדלה ב-20. אז בואו נראה. אז אם נחליף את ספרת העשרות בספרה הגדולה ממנה ב-2, אז לקחו את המספר שלנו ושינו את ספרת העשרות, הגדילו אותה ב-2. אז מה קיבלו? קיבלו מספר שגדול מהמספר שלנו, זה המספר שלנו, גדול מהמספר שלנו ב-20, כן? כי הגדילו את ספרת היחידות, העשרות, סליחה, בשתי יחידות. ולכן המספר גדל ב-20. המספר שלנו זה זה, ובעצם הגדילו אותו ב-20, 20 יחידות. ומה רוצים לעשות בהמשך? הנה זה. אם נוסיף וגדולה מנה ב-2, ונחלק את התוצאה במספר הקטן, נחלק את התוצאה במספר הקטן, נחלק ב-x, נקבל מנה, מנה זה תוצאת חילוק, נקבל 10, ושארית 2. בואו נרשום את זה ככה, ושארית 2. אז קיבלתי פה משוואה, שבעצם אני צריך לפתור אותה, רק מה הבעיה? הבעיה פה עם ה... רגע, נעביר את זה לפה. הבעיה היא עם השארית. מה עושים עם השארית? אז בואו נראה מה אנחנו עושים כשאנחנו רוצים לבנות משוואה ללא שארית. תראו, אם אני מחלק את 22 ב-3, אני מקבל 7 ושארית 1. אם אני רוצה לחלק את המספר הזה ללא שארית, שארית זה עודף, אז אני הולך למחולק, למונה, מוריד ממנו את העודף, מוריד ממנו את השארית 1, ועכשיו אם אני אחלק ב-3, אני אקבל בדיוק את המספר השלם, את 7. אז ככה נעשה גם במספר שלנו. יש לנו שארית, 2. בואו נוריד מהמונה, מהמחולק 2, ואז אם נחלק, נקבל בדיוק את המספר השלם, 10 בלי 2. וקיבלנו משוואה. x בריבוע פלוס x פלוס 18, נחלק ל-x שווה 10. נכפול את המשוואה ב-x, זו הולכת להיות משוואה ריבועית. שווה 10x, את ה-10x נעביר לאגף שמאל, x בריבוע מינוס 9x פלוס 18 שווה 0. נלך לנוסחת השורשים, שם היא אומרת לנו מינוס b זה מינוס מינוס 9 זה 9, פלוס מינוס, מינוס b בריבוע זה מינוס 9 בריבוע, מינוס 4 כפול a כפול 1 כפול 18, נחלק ל-2. עשו את זה במחשבון, יוצא 9 פלוס מינוס, זה 9 בריבוע 81, מינוס 4 כפול 18. זה 9, השורש של 9 זה 3. נקבל שני מספרים, פעם 9 ועוד 3, 12 חלק ל-2 זה 6, נקבל x שני, 9 פחות 3 זה 6, חלק ל-2 זה 3. אז לפי x שווה 3, המספר השני יהיה x ועוד 1, שזה 7. סליחה, לפי 6, המספר השני יהיה 7. ולפי התוצאה x שווה 3, המספר השני זה x ועוד 1, הוא יהיה 4. המספרים שיכולים להיות זה 3 ו-4 או 6 ו-7. זה הכל, ביי, להתראות.